אנחנו בפני עונה חדשה עם השריקה של שמואלביץ' בית"ר ירושלים בשחור היום. הכדור של מגרל השבילי שהגיע במהלך העונה שעברה. רוצ'ט חסר מה צדק גזל עושה להכניס כדור עומק, בדש לוקח את זה מול פרשי, עובר אותו, פועט פנימה, שער ראשון אחרי 40 שניות, ברק בדש מסירה פנימה, בדש יודע איך להתנהל עם הכדור וברשי פשוט לא מסוגל לחסום אותו, לעצור אותו, בדש שולח את הכדור לפינה הרחוקה וזה 1-0. כן, הייתי אומר, פעולה יוצאת מן הכלל של בדש בדקה הראשונה, מקבל כדור מרחוק, עוצר אותו נכון, עובר בקלות את ברשי, מעביר את הכדור מרגל ימין לשמאל, ביתה לא צריך חזקה, ביתה מדויקת לפינה הרחוקה שלא משאירה להראלה, הוא שום סיכוי להגיע לכדור. עוד ניסיון של מגרל השבילי לעזור שם לברשי, אבל זה מאוחר מדי. אחרי 40 שניות, הרוש מוציא כדור מהרשת. בדש כבש במחזור הפתיחה, גם בעונה שעברה, זה היה שער ניצחון בקריית אליעזר. נגד הפועל חיפה, הוא עושה את זה גם העונה. שער שלישי של בדש, יש לו שניים נגד נפצ'י. במוקדמות ליגת האלופות. בדש יורד כדי לקחת בניסיון לקח את הכדור הזה מעומק מחצית המגרש של הקבוצה שלו. מגרל השבילי ינסה להזין את החברים שלו בצד השני, עובר יפה ערן לוי עם הביטה הזאת בצד החיצוני של רגל שמאל, אבל זו לא ביטה שמזיזה לאמס. כן, אבל ראינו פעולה יפה של רן לוי, קשה לבעוט עם החיצון וגם חזק לפינה הרחוקה, אבל זו עוד פעולה, זה יכניס לו לביטחון. שוב ההגנה של ביתר ירושלים רודפת אחרי בדש, שרוצ'ט מחכה עכשיו לכדור, נכנסים עוד שני שחקנים, טספסקי שם לתוך הרחבה, וקריית התמונה השיגה שער אחרי 40 שניות, עכשיו יש לה רק קרן. עושה רושם עודד שכל התקפה של קריית שמונה זה סיכון מאוד מאוד גדול. זה אומר שקריית שמונה זה שתי דקות של משחק, שלוש דקות מגיע בקלות לשער של ביתר. גם חסר מה נכנס פנימה, מנסה להגיע לכדור הזה. עוד הזדמנות כאשר חמישה שחקנים מחכים בתוך הרחבה, הכדור משום מה לא מגיע, עכשיו חסר מה הופך אותו בקריית שמונה תלך שוב, לנקודת הקרן. זמן 25, דינו שקבור, אותו בלם חדש שדיברנו עליו. רואתי בן 22, עם מעט מאוד כדורגל בשנים האחרונות. הראש לוקח את הכדור הזה בניסיון השני. אפשר לראות אם הכל בסדר. אבל הראש לא שיחק כאן בקריית שמונה בעונה שעברה, הוא היה פצוע. סיידוף היה איש שהחליף אותו כאן. אז זה נגמר 1-0 לקריית שמונה. כאמור את ה-1-0 הזה הקבוצה המקומית משיגה כבר אחרי 40 שניות. אבל אם עוד ניסיון יפה של ביתר ירושלים, רן לוי צריך עזרה, אליכן נמצא שם באמצע, ורוצ'ט יכול להרחיק את הכדור, ניסיון לחץ של ריקן. קריית שמונה מניעה את הכדור יפה מאוד. לנצ'ה נותן את הכדור לבדש. עוד מעט נגיד טיקי טאקה. זה מראה עליו בביטחון. מטוביץ', דווקא הביטה שלו לא מספיק טובה, וריקן מריץ את הכדור קדימה. מי שמגיע עכשיו בצד שמאל ומשווה על הכדור,
אבל ערן לוי פשוט מאחר במסירה, ועכשיו שוב ההגנה של ביתר ירושלים חשופה שלושה על שלושה, לנצ'ה ינסה מרחוב וזה הולך החוצה. לסלו לנצ'ה, שיש לו כבר כינוי בקריית שמונה, ללה ההונגרי, שכבש בעונה שעברה 15 שערים ב-21 הופעות בקבוצת קשקמת ההונגרית. שתי ירידות רשומות ברזומה של גידי לנדאו, קריית גת 2002, הפועל פתח תקווה בעונה שעברה. אני חושב שאפשר לומר בשקט שהתחתית לא תהיה בראש דאגותיו העונה. אלעד גבאי מוציא את הכדור, קריאף עכשיו הוא חצירה נעשה לגלגל את הכדור קדימה, שקבור צוצר אותו מגרה לשבילי, קריאף, פרננדס, מויאל, שם כניסה של גזל ושריקה של השופט שמואלביץ'. אופיר קריאף, פרננדס, הכדור של ריקן הולך לשום מקום מבחינת ביתר ירושלים, 27, וביתר הוא עומר נחמני. נמצא שם פחות או יותר בקו של ערן לוי. וביתר לא מצליחה להניע את הכדור כמו שצריך גם עכשיו. אז לא לנצ'ה. ללה. תסבסקי. שיש את קריית שמונה. שבור צורך אחורנית להרוש. שר מהם מרחיק את הכדור החוצה. השחקן הזה עשה את הבכורה שלו בליגה נגד ביתר ירושלים בנדי הפועל טייבה, זה היה לפני 16 שנים, בין 38.5. יכול להיות שהוא השחקן המבוגר ביותר בליגה העונה. כמה בדיוק? בדיוק משחק העונה? אני חושב שבדיוק הוא קרב יותר ל-40. אני לא טועה. בדיר... יש לי הרגשה. שהוא קצת יותר מבוגר. גם בדיר 38.5, אני לא יודע מי מהם קודם, פחות או יותר אותו דבר. ערן לוי, שוב לא מוצא את האיש שלו. האיש שלו זה או אלי חן, שנושא את החוצה מספר 17, כבש כבר פעמיים בגביע הטוטו השנה, או עומר נחמני. בליגה רק פעמיים בעונה שעברה. ואם אנחנו חוזרים לערן לוי, אנחנו רואים שה... בוא נחזור אחר כך כאשר בדש נותן את הכדור אחורנית, למרות שאבו חצרה רצה אותו, והנה לנצ'ה מקבל ולנצ'ה כובש 2-0 אחרי 9 דקות. ובינתיים כל התחזיות המוקדמות מתממשות כאשר קריית שמונה, אם אני לא טועה, בפעם הראשונה בהיסטוריה שלה מצליחה לכבוש 2 שערים ב-10 הדקות הראשונות. ומה שחשוב יותר זה שביתר ירושלים וההגנה שלה מתפרקות כאן, ומתחיל מאוד מאוד להדאיג.
מבחינת ביתר ירושלים. כן, זה מדהים, כי אנחנו רואים שאין תאום בכלל במרכז ההגנה. תנועה נכונה של אנשי, לא שקוורץ ולא בראשי נמצאים, מי שרודף אחריו זה אופיר קריאף מצד ימין. אילן שמקבל את הכדור, מרים את הראש שוב, ביתה מדויקת שלא משאירה שום סיכוי לארוש, אבל ביתר בבעיה, כל התקפה של קריית שמונה לא נסגרת נכון, הם מקבלים את הכדור מול הפנים, מול השער של הארוש, והם יודעים לעשות גולים. לנצ'ה, יש לו כבר שני שערים בגביע הטוטו, אחד באירופה, עכשיו יש לו גם שער בכורה בליגה שלנו, יש לו גם קצת סחרחורת או משהו כזה. הנה שוב הביתה מאוד מדויקת שלו לפינה, חטף איזה מכה בצדעות, יוצא עכשיו החוצה כדי לקבל טיפול. שני השחקנים החדשים של קריית שמונה, טסבסקי מבשל, לנצ'ה כובש, 2-0. בינתיים אפשר לומר על לנצ'ה מה שאנחנו לא אומרים הרבה על הזרים שמגיעים לליגה שלנו. בינגו. תראה, בכלל, שני הזרים, אמר לי, כשהקבוצה משחקת טוב, היא מתואמת, אז גם לשחקנים קל להשתלב. אנחנו רואים, ראינו בהתחלה כמה דקות שנעת כדור של קריית שמונה בנגיעה בכדור, יוצא מן הכלל. זה הכדורגל. ריקן, עבר את הכדור, בדש, רוצ'ק. גזל. צדק, עלו לו 23 שנים השבוע לשיר צדק. אני מנסה לכוון לאלעד גבאי שרץ על צד ימין. הדס רוצה לדווח לנו מהספסל של ביתר ירושלים. כן, שקט, הלם, זה מה שאפשר להגדיל שקורה כאן בספסל של ביתר. גם אלי כהן, גם שאר השחקנים פשוט לא מאמינים שנמצאים בכזה פיגור בדקה כל כך מוקדמת. ממש לפני מספר רגעים, מיד אחר השער השני, ויכוח ממש קולני, כמעט ככה הגיע לדחיפות בין הבלם הקרואטי לבין קובי מויאל. בסופו של דבר ככה מויאל מתקרב אליו, ככה השלימו את הדורים ביניהם, אבל לאחר מכן מויאל עובר פשוט שחקן שחקן על קר הדשא בעקבות הלחץ מהתוצאה ומחלק להם הוראות. ריקן לוקח את הכדור, מנסה את הביתה מרחוק, יופי של שער! אבי ריקן! אנחנו בדקה 12 של העונה החדשה, אבל אני כבר מבטיח לכם שזה יהיה אחד מהשערים היפים של העונה. אבי ריקן שכבש 4 שערים בעונה שעברה, כולם בשמונת המחזורים האחרונים, זה כולם אחרי שאלי כהן עשה שינוי מאוד חשוב בתפקוד שלו על קר הדשא. ריקן עם פומבה אל החיבורים, איזה יופי של שער, 2-1. תשמע, שער גדול של ריקן, שכשאין לך הרבה שחקני בחלק הקדמי ואין לו, כי אירן לוי נשאר מאחור, פעולה של אחד על אחד, עובר את, את מטוביץ' ומעניף את הרגל, עושה 2-1 נהדר. בכלל, אני חושב שאבי ריקן, זה התחיל מהעונה שעברה, שאלי כהן שילב אותו בצד ימין, והוא נכנס מצד ימין עם רגל שמאל, הוא עשה גם שנה שעברה הרבה גולים, ויש לו את הביטחון לעשות את זה. שער 9 בסך הכל של ריקן בליגת העל, ואגב שער הבכורה שלו נכבש כאן במגרש הזה בקריית שמונה במדי אחת הקבוצות הקודמות שלו, מכבי הרצליה, לפני כמה שנים. עדיין קרן לביתר ירושלים, הוא הולך חזק מדי, חזק מדי. רן לוי לא תמיד לתרוד את עצמת הביתה שלו, במיוחד כשמדובר בעצם לא בביתה אלא מסירה לאחד החברים שלו בכדור הקרן. אולי חזר קצת הצבע לפנים של אלי כהן אחרי השער הנפלא הזה של ריקן. במקרה של 13 דקות יש לנו כבר 3 שערים, משחק פתוח, בהתלהבות של קובי מויאל ושל אבי ריקן במרכז השדה אצל ביתר ירושלים. אם גם החברים שלהם בהגנה התעוררו קצת, יכול להיות שביתר ירושלים אולי אפילו תצליח לחלום על לחזור למשחק הזה. נתן גזל, נחמני כמעט חוטף שם את הכדור, המחצר היורד כדי לעזור, גבאי, רוצ'ט,
מטוביץ'. טסבסקי, תראו את הכדורים שהבחור הזה מחלק. קודם זה היה בישול לשער של לנצ'ה, עכשיו גם כן מסירה טובה שאותה קריאה הצליח לקרוא. מוצ'ט סארנה צדק קשת גבאי, גבאי נזכה בכדור הזה אחרי החלטה לא טובה. יש אפנו מגעיש, אפנו את הסבסקי, אבל רוצים ללכת עמוק יותר ולקבל את אבו חצרה. עכשיו את הסבסקי לא מתקבל את הכדור על קו האמצע, אבל הוא לא עושה איתו הרבה. לנצ'ה חוץ לקריית שמונה, שלושה מארבעת מפגשי הליגה האחרונים בין שתי הקבוצות האלה הסתיימו דווקא בניצחון של ביתר, שלוש מארבע. סבסקי חופק שמולדת לא רואה כאן עבירה, של ירושלים נותנים לכדור לנוח בחוץ, ועכשיו גם לטסבסקי לנוח להתאושש. מה המפגש הראשון עם מויאל? נראה, צריך לשמוק על העבירה, אני חושב שכן. כן, הייתה עבירה. שתי רגליים קדימה. אני מכיר גם לא מעט שופטים באירופה שהיו נותנים כאן צהוב. בדרך כלל לא אוהבים לראות את המשחק הזה, המסוכן הזה, עם הרגל קדימה, ודאי שגם עם שתי הרגליים. פייל קריאף, עושה לגמרי על הכדור הזה, וזה בורח לו חוצה. פייל קריאף ששיחק 9 פעמים בליגה במדי ביתר בעונה שעברה, 8 מהם מהספסל, בגלל האלתור שביתר ירושלים פותח היום. יש כאן עבירה עד לפרננדס. שרצקי משקיף למרומי היציע על הכדור החופשי שייקח רן לוי. כאן לסובב לעבר השער, אני יכול מאמין שהוא יחפש את החברים שלו, ויש לא מעט כאלה ברחבה. אני מסמן להם לצאת טיפה החוצה. הנה בא הכדור המסורב, ומשם זה הולך לקרן. לוי ככה גם את כדור הקרן. שבעה שחקנים של ביתר בתוך הרחבה, זה אומר שחסרים שחקנים בהגנה, כי יש מנה לא ממש ממהרת. סבסקי מעדיף את המסירה הקצרה לגבאי. גבאי מתנהל עם הכדור שלא נמצא בחוקים של התקפה מתפרצת. לעומת זאת ביתר עושה את זה יפה, כאשר אליכן מקבל, נותן את זה עכשיו לריקן. לריקן יש את נחמני במרכז הרחבה, אליכן עוד להגנה שלה שנראית נורא, ביתר ירושלים משחקת לגמרי לא רע בכל הניסיונות ההתקפיים שלה. כן, החלק ההתקפי שלו, החלק הטוב, המסוגן, הוא גם מחפש את השעה, הוא גם מניע את הכדור, ולכן גם ביתר יכולה להגיע למצבים. אני חושב שאליכן מרים את הראש, אבירי כאן מצטרף מאחור, רוצה לתת עוד גול. ביתר ירושלים סיימה בשתי העונות האחרונות, במקומות התשיעי והאחד עשר, הייתה מעורבת מסוכי ירידה, זה לא נראה יותר
יותר טוב בינתיים ב-20 הדקות הראשונות של העונה הזאת. הלוי, ביתר ירושלים, הקבוצה התשיעית שלו, אחת משמונה הקודמות הייתה קריית שמונה. זה היה בליגה הלאומית לפני 7 שנים. הוא לא מגיע לטסבסקי ומאגרל השבילי מהר עם הכדור הזה לערן לוי. הגיע אליו, ערן לוי מנסה להגיע למצב של ביתה. נחמני הולך על הריבאונד, אבל הכדור בסופו של דבר בידיים של השוער הזה, דני עמוס. אבל ביתר ירושלים לא הייתה רחוקה משער שוויון עכשיו. מסירה נהדרת של מאגרל השבילי לערן לוי. כן, ערן לוי מקבל את הכדור מעל חסר ומשתלט. אנחנו כבר ראינו את ערן לוי עם ביטחון בועט ישר ולא מנסה לעבור, למרות שהוא מצליח לעבור את שיר צדק, גם בועט כדור לא קל לדני עמוס. אבל אנחנו רואים שגם ביתר יכולה להגיע להזדמנות, היא משחקת מהר, היא משחקת נכון, אם הכדור מגיע לשחקן שעושה את התנועה ובזמן. 7 איומים על השאר, 5 מהם למסגרת, וכל זה ב-21 דקות, אלה מספרים לא רגילים לליגה שלנו. טוב שאנחנו רואים את זה היום. טיים משחק מצוין, גזל מגונן על הכדור אבל מפסיד אותו. ריקן, יש לו את נחמני, הוא מנסה להיות גיבור ולבעוט מכאן תוך כדי ריצה. החלטה לא נכונה. דווקא עכשיו אני מסכים איתך שקבלת החלטות שלא אותה נכונה, כי כולם רצו לסגור אותו ונחמני בא מאחור, כי היה לבד, כי אם הוא מקבל את הכדור הוא מוצא את עצמו מול דני עמוס. אבל אתה יודע, כשאתה מפקיע גולים עם מצבים כאלה ובא תיאבון, אם אתה לא חושב פעמיים. מטוביץ', מטוביץ', להזכיר לכם, לא השתתף במשחק הלאומי נגד פאטה בוריסוב. הווארד ווב דאג לכך עם כרטיס צהוב שני שהפך לאדום אבו חצרה, אבל הכדור שלו הולך החוצה. 14 שערים, 13 שערים של אבו חצרה בעונה שעברה, אחד פחות מהשיא האישי שלו שהיה במדעי הפועל פתח תקווה לפני כמה שנים. והשער של אבי ריקן הוא השער הראשון אי פעם שקריית שמונה סופגת במשחק פתיחה בליגת העל. בכל 4 העונות הקודמות קריית שמונה שמרה על שער נקי במשחק הפתיחה. השחקנים של ביתר מחכים לכדור הזה. ריקן! שוב! אתה לא נכונה. אז עכשיו מסתבר לנו שחסר מה הוא אכן המבוגר יותר, הוא מבוגר מבדיר בשבועיים ומשהו. זה השחקן הכי מבוגר בליגה השנה. עם גזל ננסה לנבט את הכדור לצד הרחוק וזה הולך החוצה. נרגע קצת קריית שמונה, הפגיע 2 שערים, לחצה את ביתר, שלחה הרבה שחקנים קדימה, דקות האחרונות משחקת לאט, משחקת איטי יותר, אין הרבה תנועה של שחקנים. מטוביץ', צדק, חסר, סבסקי, מחצרה, בדש קרוב מדי אליו, המחצרה מסתבך שם מול 2. אבל עוד מעט הוא יקבל את הכדור שוב, כי ביתר ירושלים לא יכולה לפתח התקפה. אני מנער את גזל, השופט אומר שזה חוקי. עכשיו רן לוי מנסה מכאן
מרן לוי היה פותח את העיניים עודד, הוא היה רואה שהוא לא פחות מארבעה מהחברים שלו לקבוצה, רצו איתו להתקפה הזאת. קצת מחשבה, קצת יצירתיות, ניסיון להכניס את הכדור. כן, במיוחד ש... כן, במיוחד... מה זה ארבעה? חמישה? נכון, ואנחנו מדברים על זה שבגלל שהוא משחק לבד בחוד, אז מנסים לשתף אותו כמה שיותר, כי יש לו את הניסיון, אז נותנים לו את הכדור החבר'י הצעירים האלה, והם באים מתנועה מאחורה, הליכה, נחמני, ראינו עכשיו גם את קריאף מצטרף. הוא צריך, אני לא אומר לא לבעוט, אפשר לבעוט, אבל גם צריך למסור. ולחשוב. בעיקר לחשוב. אריאל הרוש עשה את הבחורה שלו בנבחרת. במאי האחרון. מבקש שהשחקנים שלו ינו לעבר מחצית המגרש של קריית שמונה, לשם גם מגיע הכדור שלו. רן לוי. חוצ'ט. העבירה של כרטיס צהוב, וזה מה שקובי מויאל הולך לקבל עכשיו. השופט שמואל אקוש. אני לא יודע אם הוא מתחרט על זה, זה הצהוב השטותי שלו, שאחר כך הוא אומר לו לסרק הרבה יותר רגוע וגם לא צריך להזדהל בהמשך. לוי מקבל את הכדור, שוב יש הצטרפות, היית פה גם המסירה, ועכשיו היה ניסיון טוב, ועכשיו יש גם ביטה לעבר השאר. תשמע, הייתי מזהה איזשהו מבט של דאגה על הפנים של עמוס, שלא כך מבין איך ההגנה שלו נותן לביתר להגיע לכל כך הרבה מצבים. קודם כל אני רוצה להגיד לך שביתר מאוד מסוכנים בחלק הקדמי, הם באים מאחור, ראינו עכשיו את אבי היקן בא מאחור, אני חושב שראינו את אופיר קריאף מגיע, הם ביתות נהדרות עם צחי אליחן. אם ערן לוי יקבל את הכדור, ירים את הראש ויראה את התנועה של אלה באים מאחור, ייתן להם את הכדור בזמן, ביתר עד עכשיו בדקות האחרונות מגיע יותר לשער מאשר קריאת שמונה. רוצ'ט. מטוביץ', העבירה של ריקן. גזל. שם חסר מה עושה להגיע לעמדת נגיחה. הראש מרחיק את הכדור. כך בשלושה שחקנים שקריית שמונה מאבד את זה. אין שום שחקן שקריית שמונה בקצה השני של המסירה למזלה של הגנת ביתר. אז הגנת לספסר עכשיו טעות קשה. חדש רוצ'ט נוסבסקי נכניס את הכדור שלו. בדש הולך עם הכדור שמאלה, שניים מחכים באמצע, בדש נופל, השופט אומר לו לקום, והשופט צודק.
כן, הפעולה של בדש נכונה, את הספסקי עומד מולו, סוגר לו עם הגוף, אבל זה לא פנדל, הוא בסך הכל חוסם אותו, הוא לא מכשיל אותו, בדש נופל עליו, מחליק עליו, צודק שמואל לוי שלא שרה כאן העבירה לפנדל. יפה מטוביץ' הוא מכין את הכדור לאבוחצירה שבוא התיישר אל הגרופים המושטים של הרוץ לוי מחכה לכדור בצד השני אני צריך לחכות להזדמנות הבאה שיתוף פעולה בין חסרמה לבין צדק מחסל את ניסיון ההתקפה הזה פעם ראשונה במשחק הזה שאנחנו רואים את הריצות המפורסמות של גבאי בצד ימין ויש שם כמה פעמים בדקות הראשונות ראינו את הפריצות דרך המרכז, עכשיו אנחנו רואים את זה מהצדדים, דרך מטוביץ' והצטרפות של אבו חצירה. הכנות לכדור החופשי הזה חסרמה כרגיל עושה את הריקוד שלו שם בתוך הרחבה מקווה מאוד להגיע לכדור הזה ויש שם שריקה לפגיעת יד של שחקן קריית שמונה אנחנו מבקשים מכם גם היום לבחור את השחקן המצטיין, זה מספר הטלפון שאליו אתם צריכים להתקשר, 1972-72-77, לבחור את השחקן המצטיין ואולי לזכות בנופש בישראל. תוכנית ספורט, נקודה. כל יום בין 6 ל-8 בערב, ברדיו ללא הפסקה. אביגדור מרוצה. מסבר לו בדיוק איזו פתיחה טובה בכל מקרה אתר סופגת מכה רצינית בתשע הדקות הראשונות אבל מאז כובשת שער אחד תוקפת ומסכנת לא מעט את השער של קריית שמונה אבל בכל זאת למרות ההרכב החסר יש סיבות לאופטימיות אצל האורחים יש קוורץ טוב לריקן רוצה להמשיך לרוץ, אבל ערן לוי בשלו, הוא לא מכיר אף אחד, מקבל את הכדור, במקום להמשיך, שזה מה שריקן עכשיו אומר לו, עובר לידו, אומר, אתה יכול גם... הוא תוקע את המשחק של ביתר, בקיצור. מסירה לריקן הייתה פותחת את ההגנה של קריית שמונה, אז ערן לוי לא תמיד יודע. שוב לוי מקבל את הכדור. מרים את הראש, רואים את מגרל השבילי בצד השני, חצרה, עושה את כל הדרך כדי להרחיק את הכדור, מרחיק לא טוב פרננדס, מחפש את ערן לוי שבועד חזק ותשאלו את מטוביץ' זה היה חזק פאבו ניסה לעשות את הפעולה הזאת מהר בהמשך, הוא משחק הרבה יותר מהר, אז מי שתוכל להיות מזה זה ביתר, בעיקר החבר'ה שבאים קרוב אליו, ואחרי שהם נותנים לו את הכדור, עושים תנועה בשביל לקבל אותו. חדשות מהספסל של ביתר, הדס.
כן, ממש לפני מספר רגעים, לפחות בפן ההגנתי, צועק אלי כהן לשחקנים שלו, אתם לא עושים מספיק לחץ במרכז השדה, של, בעיקר בהצד של קריית שמונה, ולכן הם מגיעים אלינו פשוט בקלות לרחבה שלנו. מעבר לכך בפן ההתקפי, הוא צועק לעומר נחמני, אתה בורח מהר מדי קדימה, תמתין קצת לקבלת הכדור, ואחרי ההחמצה האחרונה של אבי רקן, הוא אומר לו, תמתין 3 שניות, ורק אז תיבת. הנה בא כדור הקרן. נחמני מגיע ראשון לכדור הזה. עכשיו מגיע תיאט. לא. יש השופט שמואלביץ' ראה יותר טוב, בממד הכי קרוב שאפשר, מגרלשווילי. נעשה את הביתה לעבר השער. ביתה ירושלים, תוקפת עם 8 שחקני שדה. עושה הרבה מאוד לחץ ובלגן. על ההגנה של יד שמונה, זה לא יד? יד ברורה. מה זה? זה יד, זאת בעיטה לעבר השער, זה יד מושטת, זה נגיעת יד, וזה צריך להיות פנדל, מושטת, מורמת, מונעת את מעבר הכדור. בוא, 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 לפני שהוא משתלט! בוא, לא מהר, הלאה, עכשיו, קרוב! בוא! לעבוד קרוב, הכי קרוב, זה לא מספיק טוב. לנצ'ה, בדש, לנצ'ה, רוצ'ץ, תראו את הלחימה הזאת של פרננדס שגולש שוב ושוב אל הכדור, מוציא אותו ומרחיק את הסכנה מהרחבה של ביתר. ביתר ירושלים, ביתר צריכה לקבל עכשיו כדור עונשין. רן לוי, אני אומר לך, ליבת מכאן, הנה עושה את הדבר הנכון בשם שינוי ונותן את הכדור למגרלשווילי, מקפל אותו בחזרה! או, זה היה קרוב לאחד השערים היפים. מספרת, היה כדור קרוב מאוד אל העמוד, אבל בצד הלא נכון שלו מבחינת רן לוי. כמה זה נכון, כמה זה פשוט לשחק, להניע את הכדור בזמן, לעשות את התנועה, לקבל את זה. יכול היה להיות עכשיו שער נהדר, תאום נפלא בין מגרלשווילי לבין ערן לוי. מה יש לך להגיד על ההגנה של קריית שמונה שנותנת לביתר ירושלים להרגיש בבית? היא מזכירה לי קצת ההגנה של ביתר בתחילת המשחק, ערן לוי מקבל כל הזמן את הכדור חופשי, אף אחד לא לוחץ עליו, לא חסר מה ולא שיר צדק. אבל אני נהנה מהתנועה של הצעירים של נחמני שבה... תראי את המהירות של נחמני, אתה יודע להחזיק בכדור? קצת בעיה במסירה, אז יבוא לו. כן, אבל הבחור עם כישרון, גם הוא וגם אליחן. ביתר יכולה לשמוח שיש לשחקנים צעירים שאתה צריך אותם. דקות טובות דווקא של ביתר, רק הוותיקים, רן לוי צריך להשתתף איתם, לעזור להם, ואז ביתר בחלק הזה תהיה הרבה יותר מסוגנת וגם תכבוש שערים. ביתר צריכה לקוות שעומר נחמני יביא לבוגרים חלק מהתוצרת שהוא נתן בנוער, 14 שערים בעונה שעברה בנוער. אגב, אחד מהם היה כאן באצטדיון בקריית שמונה. בינתיים הקבוצה הביתית נסעה שוב ולחזור לעשר הדקות הקטלניות שלה בתחילת המשחק. בינתיים יש כאן עבירה על מטוביץ'. בדש, רוצ'ט, לנצ'ה, מטוביץ', רוצ'ט, מטוביץ' סוחב איתו 2 מגינים, עכשיו מקבל את הכדור מרוצ'ט ויקבל כרטיס צהוב על התחזות. טוב, תראה, במקרים האלה יש או פנדל או צהוב. אני חושב שגם הפעם שמואל לוי צודק, זה צהוב, זה התחזות של מטוביץ' שבא מאחור. אין שום מגע בינו לבין אבי רקן. הפעם הוא צדק, לא גם הפעם הוא צדק, כי במקרה של ביתר... לא, אני מכוון בפעם הקודמת עם בדש, שהוא לא שרק בפנדל, אני מכוון בצד הזה. בצד של ביתר הוא לא צדק, בצד של קריית שמונה הוא צדק.
קוסבסקי לומד עכשיו על בשרו מה זה תיקול עם מויאל. העולים של ביתר ירושלים שנעלמו דום בעשר הדקות הראשונות מתחילים קצת לתת את הרפרטואר שלהם ביציע הרחוק. קובי מויאל, ריקה, קוסבסקי רוצ'ט לוחץ עליו. עכשיו רוצ'ט נותן קצר ללנצ'ה, לנצ'ה לבדש. חצרה ולנצ'ה מחכים באמצע, הכדור הולך לקרן. האחרונות של המחצית, 27 דקות בלי שער כאן, מה קורה? טוב, הנה זה כמעט בא לנו מהראש של חסרמה. כן, שוב, חסרמה מקבל את הכדור, אין סגירה מספיק חזקה, אני חושב ששקבור צריך לצאת לפניו, להקדים אותו, לא נתת לו להגיע לכדור, הרבה יותר גבוה ממנו. 16 שערים כבש חסרמה ב-240 הופעות בליגה הבכירה, עשרה מהם, למדי קריית שמונה. מטוביץ'. שמונה עשרה בעיטות, שמונה מהם למסגרת. שלוש מהן בפנים, זה בינתיים המספרים, אלה המספרים של 41 הדקות הראשונות. מגרל השבילי, פרננדס, אליכן, עכשיו גזל, אבו חצירה, לא כל כך בעניינים אבו חצרה היום. מויאל מריץ את מגרל השבילי, לא עובר, שוב גזל, חדש עושה תנועה ללא כדור, טעות של גזל, נחמני לוקח לו. פרננדס רואה את הריצה של ערן לוי, נותן לו כדור טוב, ערן לוי אין לו הרבה עזרה עכשיו, חכה שיבואו עוד שחקנים, ובסופו של דבר נותן לידיים של עמוס. הפעם ההצטרפות של ביתר הייתה דלילה מאוד. צדק. אבו חצירה. קוסבסקי. בדש. הורץ נדפק אליו, לא נותן לו לעבור. יש כאן שחיקה לעבירה.
רביעי, ברצלונה מגיעה לברנבאו עם יתרון של 3-2 מהמשחק הראשון בסופרקאפ הספרדי. 11:25 זה זמן השידור שלנו, יום רביעי הקרוב. שמואלביץ יוסיף שתי דקות. במהלך ההפסקה אנחנו נעשה סיכום של המשחק בין באר שבע לסכנין. ונראה גם את שערי הבחורה של קגאווה ופן פרסי במדעי מנצ'סטר יונייטד. צדק וחצירה מופל מאחור, נחמני שולח את אליכן, אליכן אומר שחקן מהיר, אבל במקרה הזה צדק משיג אותו. עכשיו מגרלשווילי יוצר את הניסיון של קריית שמונה, ופרננדס מתפתה לבעוט מרחוק, וזה לא טוב. שניות האחרונות של המחצית הראשונה. ההזדמנות האחרונה של ביתר ירושלים להשיג שוויון עוד במחצית הזאת. ביתה של ערן לוי. מי הוא בא בטענות בדיוק, אני רוצה לדעת למי הוא בא בטענות. הסיפור המחצית הזאת הוא 3 שערים ב-13 דקות, בדש אחרי 40 שניות, לנצ'ר דקה עשירית, ריקה נמטיל לחיבורים בדקה ה-13. קריית שמונה היא זו שתפתח את המחצית השנייה. סרמה גבי, קריית שמונה לא השתמשה הרבה בגבי עם הפריצות שלו בצד ימין במחצית הראשונה. כן, אולי הוא עלה פעם אחת או פעם, יכול להיות. אני לא רוצה להגיד את זה כי אני גם לא אוהב להגיד את זה, העניין של העייפות הוא לא עולה. גבי הוא שחקן שבא מאחור, יש לו כושר גופני יוצא מן הכלל. אני לא רוצה לחשוב שהוא שומר כוחות ליום שלישי, הוא צריך לשחק את המשחק הרגיל שלו. גם צד שמאל לא עלה יותר מדי, ולכן כשאין תנועה מהצדדים ובחלק הקדמי גם אנחנו לא רואים יותר מדי תנועה, אז קריית שמונה לא מגיעה למצבים מלבד ה-10 דקות ראשונות. זה באיזשהו מקום גם סימפטום של עייפות, איבוד הכדור הזה. פרננדס, נחמני רוצה לבעוט לשער, נחמני
דיברנו עליו במהלך ההפסקה, ויש בשנינו דברים טובים להגיד עליו, על נחמני מספר 27. הוא חזק עם הרבה ביטחון, הוא מחפש את השער, הוא בא מאחור, יש לו גם ביתה טובה. תראה, ברור שזה קשה לו, כי הוא בסך הכל בתחילה את הקריירה שלו, ואני מניח שעם הזמן שהוא יצבור את הביטחון, הוא עושה דברים טובים, שחקן חשוב לבידה, אני צופה לו דווקא עתיד במון. בן 18 בסך הכל. בארבעת משחקי גביע הטוטו של ביתר, הוא קם מהספסל, היום הוא פותח. עכשיו נראה מה קריית שמונה עושה עם ההתקפה הראשונה שלה במחצית הזאת. לא עושה כלום. לא מצליח לעצור את הכדור כמו שצריך, אבל מפעיל לחץ, ועוד פעם אנחנו צריכים לעצור את המשחק ולראות מה קורה ללנצ'ה. הדס, יש כאן מישהו שאת מחפשת אותו ולא מוצאת, נכון? כן, קוראים לו המנכ״ל איציק קורנפיין, שלראשונה מאז שהוא נכנס לתפקיד לא הגיע למשחק ליגה של הקבוצה שלו. מסתבר שגם במשחקי גביע הטוטו האחרונים הוא לא הגיע למשחקי הקבוצה, וזה בגלל כללות האוהדים, אבל עדיין אומרים לי במועדון, לא יכול להיות שאין כאן שום נציג של ההנהלה, בטח מנכ״ל, שלא מגיע עם הקבוצה. יש הרבה אוהדים ביציאה, זה מספיק. ובעיקר יש ניצוצות לא רעים של ביתר ירושלים, במיוחד בצד ההתקפי. דבר אחד אני יכול להגיד לך, בדקות האחרונות של המחצית הראשונה שביתר הרבה יותר נמרצת מקריית שמונה, אנחנו רואים את זה על המגרש, אנחנו רואים את המאבקים על הכדור, קריית שמונה מין מקבל את המשחק הזה, כאילו יש לה, יש מין הרגשה שהם בקלות חושבים שהם יכולים לנצח את המשחק. רוצ'ט עוד איבוד כדור. קריית שמונה לא יוצאת מחדרי הלבשה אחרת מאשר סוף המחצית הראשונה. אנחנו מסתכלים על הספסל של קריית שמונה, כי גילי יצא לעשות לדעתי שינויים. יש לו את סל אליך שאולי יכול להשתלב בחלק הקדמי וקצת לעשות שינויים. יש לו את אחמד עבד. אחמד עבד זה תמיד שינוי טוב בקריית שמונה. בינתיים ביתרי עם השליטה בכדור, פרננדס רוצה לקחת את השליטה באמצע, מקבל. מויאל, מגרל השבילי, קריית שמונה לוחצת את השחקנים של ביתר לאחור, אבל פרננדס יוצא מזה יפה, יכול גם להגיע למצב של ביתה, פרננדס לא מספיק טוב. עבירה של מגרל השבילי. הנה הוא סלליך. איך סיכמנו שקוראים לו? סלליך? סולליך? הוא רוצה שיקראו לו סלליך. סלליך? עוד שכל השנים קראו לו סולליך. אז נקרא לו סלליך. סלליך. השאלה אם גם נראה אותו עוד מעט על המגרש. ערן לוי. עכשיו מגרל השבילי. גבאי חוצרה, אין נבדל, אבל יציאה טובה של הרוש. קובי מויאל,
פרננדס. נחמני. ריקן מכניס כדור מצוין, הנה ההזדמנות של אלי חן, למה הוא מחכה? ריקן עם כדור מצוין, אלי חן מחכה יותר מדי, והנה שוב ריקן. וגם בפעם ההגנה של קריית שמונה מרחיקה. כן, לא סתם אלי כהן חושב שהיה צריך אלי חן לעשות פעולה אחרת, גם אני חושב, אבל זה עניין של ניסיון, הבחור קיבל את הכדור, לא כך מאמין בעצמו בליבות, היה צריך ליבות, חיפש את השחקן האחר. כן, אבל רק עמוס נמצא שם כדי לקבל את הכדור. כן, שוב, כדור גדול, נכון שמגיע לו לרגל ימין החלשה, אבל צריך להבין שאפשר גם לבעוט עם הרגל ימין, עם רגל ימין. ראינו את הגולים הראשונים של קריית שמונה, חלשים, מדויקים. אלי כהן מתרגש ובצדק, הייתה צריכה לצאת ביתה לשער. אבו חצירה. לא, זה כמעט שער עצמי. של הבלם החדש, קוורץ. הוא מצליח להגיע לכדור, הוא רוצה להרחיק אותו מרגל שמאל החוצה. אבל שוב, קריית שמונה, ההתקפות שלה הן כל כך לא נכונות ואיטיות, זה נורא מקל על ההגנה של ביתר. מה שעברה הוא שיחק רק 8 פעמים בליגה במדי קבוצתו לוקומוטיבה. עבר למכלן, שם הוא נקרא רק פעמיים לשבת על הספסל, אבל לא שיחק. כאמור, הערב זה המשחק הראשון שלו מזה 8 חודשים. נחמני, שוב נותן כדור מצוין, ושוב, זהו אלי חן, הפעם נגיעה של עמוס, ששולח את הכדור לקרן. אנחנו רואים פה התקפות נהדרות של מחלקת הנוער של ביתר עם נחמני שמגלה כדורגל נהדר, גם אלי חן תנועה נהדרת, הפעם שזה יושב לו על רגל שמאל אז הוא בועט לשער עם שמאל, הוא צריך להבין שגם עם ימין הוא יכול לבעוט, פעולה יפה מאוד, פעולה התקפית נהדרת של ביתר. אלי כהן מרגיש בצדק שהוא היה צריך להוביל כבר במשחק הזה, לא פחות ולא יותר. צחי אליכן בין ה-21 כבש שער ליגה ב-10 ההופעות שלו בעונה שעברה. עוד כדור קרן לביתר, פעם זה הולך אל מגרלשווילי ורן לוי החוצה. עדכן אותנו ליאב. כן, רביד גזל צועק למאמן גיל לנדאו לאחר ההתקפה האחרונה, כולם עולים למעלה אבל אף אחד לא יורד למטה, זה לא יכול להימשך ככה. מעבר לכך, גיל לנדאו מבקש מהשחקנים לעשות בדיוק מה שעשו בתחילת המחצית הראשונה ולשחק יותר על האגף של אופיר קריאף. חדש מחפש את עצמו, מחפש את הכדור. צדק. פרננדס נחוש מאוד, מהיר מאוד. הנה הולכת לעוד התקפה של ביתר ירושלים לעבר השעה של קריית שמונה. והנה זה צריך, פה צריכה להיות ביתה והצלה של עמוס. נחמני עם ביתה לא הכי חזקה שבעולם. ושוב ביתר ירושלים עולה על העץ. אבל לא מצליחה לקטוף את הפרי. מהצד השני, קריית שמונה עכשיו. הכדור הזה הולך החוצה. תשמע, אז אני אגיד לך את המשפט הבא. ביתר משחקת נהדר, היא מגיעה למצבים. נחמני, אלי חן. ההבדל בין ביתר לקריית שמונה, שקריית שמונה יש לה את הניסיון, אבו חצר הבדה, שיכולים לעשות שער. עם הזמן, גם החבר'ה האלה ידעו להבקיע שערים. ביתר היה צריך לדעת לך היום להוביל את המשחק, אם אתה שואל אותי. כמה אלי כהן רוצה כבר לראות את זה ברשת. רן לוי, עוד אחת מהפצצות שלו. והנגיעה האחרונה של צחי אליכן. הנה סלליך.
שילבש את החוצה מספר 26 בקריית שמונה. נראה לך שלן שיצא, שהוא עייף, קשה לי להאמין שהוא הוציא את בדה. בין 21 סלליך, 7 שערים הוא כבש במדי אקו בעונה שעברה, הראשון שבהם אגב נגד ביתר ירושלים. הוא היה החילוף הראשון של גילי לטה. כן, צהוב מוצדק, רביד גדה נכנס בו בנחמני. צהוב לרביד גזה, ליאב אנחנו איתך. כן, סינטאיו סלליך נכנס במקומו של ברק בדש, קצת יותר להחזיק בכדור, מבקש ממנו גילי לנדאו. והבעלים איזי שרצקי משוחח איתי לפני המשחק ואומר לי, סלליך הוא לא הרכש האחרון, מכיוון שהסגל שלנו קצר והמשחקים רבים באירופה השנה, אנחנו נחזק את הקבוצה בשחקן או שניים נוספים, כאשר ביום שני תארך הבוררות גם עם הבעלם איתן טיבי, במידה והוא יעבור למכבי תל אביב, איצי כהן ממכבי חיפה מועמד להצטרף. בינתיים ביתר ירושלים ממשיכה בשלה, ריקה נותן כדור, הולך לאמצע, נחמני עולה בצורה מאיימת אל הכדור, אליכן, נחמני! החוצה. כמה שהוא מסוכן הילד הזה. ביתר עם המון שחקנים בחלק הקדמי, לא מצליחה לתרגם את זה לשערים, היא מגיעה, היא בועטת לשער, היא לא בועטת למסגרת. אבל כאן, בסוף זה יביא, בסוף אני מאמין שזה יפגע. אני מניח שזה מה שערן לוי אמר לנחמני כאשר הוא בא וניחם אותו. תראו את הסטטיסטיקה הזאת, 7 בעיטות של קריית שמונה למסגרת, 3 של קריית שמונה, והתוצאה 2-1 לרעת ביתר. סלליך עם הנגיעה הראשונה שלו. כן, השינוי שנראה בחלק הקדמי של קריית שמונה זה שלנצ' ילך לשחק במרכז, אבו חציר יבוא משמאל וסלליך מימין, זה יישאר עדיין כ-4-3-3. תסבסקי. קריים לקריית שמונה. חצרה היום במשחק הליגה ה-50 שלו במדי קריית שמונה, מחכה להזדמנות שלו, זה שכבש כאן את שער הניצחון נגד ביתר בעונה שעברה. המהלך הזה של סלליך סולל את הדרך לקרן נוספת. כשיש קרן זה הזמן לסלח להגיע. הנה בא כדור הקרן, הנה סלליך אל הפינה, ארוש מצליח להוציא את זה. כן, ניסיון מעניין, שיר צדק מניח את הכדור לסלליך שלא בועט חזק, זה לא כדור שקשה לארוש, יכול היה גם לתפוס אותו. הקרנות דווקא קריית שמונה מובילה. איש של הקרנות בקריית שמונה הוא טסבסקי. נכנס סלאח סאמרי, אבל תוך כדי דחיפה, השריקה היא נגדו. קריית שמונה במחזור הבא אצל מכבי חיפה בקריית אליעזר. ראשי מגרל השבילי פרננדס, בויאל
כן. ממשיך לרדוף אחרי הכדור אלי חן. עכשיו גם נחמני מצטרף אליו, והם מנטרלים את סליליך. יפה מאוד, הירידה הזאת להגנה של שני שחקני החלק הקדמי של ביתר. אגרל השבילי. פרננדס, טוב מאוד לרן לוי. רן לוי במקרה הזה לא יודע לשמור על הכדור. האיש הזה לנג שנמצא לבד בהתקפה מול שניים, שלושה שחקני ביתר ירושלים, מקבל עכשיו את העזרה מסלליך. סלליך מצליח לשמור על הכדור וננתב אותו, אבל חלש. לעבר הפינה של הר. החדש הדס. אלי כהן מבקש מצחי אליכן ועומר נחמני לעשות יותר תנועה בחלק הקדמי ולהחליף כל הזמן מקומות ביניהם. דבר לכך הוא מבקש מכל שחקן קר הדשא לעשות הנעת כדור יותר מהירה, ולסיום הוא מדגיש, יאללה תעשו את זה, אנחנו נותנים כאן גול היום. כבר צריכים לתת גול או שניים כבר מזמן. כן, בינתיים הוא לא חושב אף חילופים. מה היית מציע לו בדיוק? לא, אתה יודע מה, אני בדעה שכל עוד החבר'ה רצים ואנחנו רואים שהם רצים ומתלהבים, לא הייתי עושה חילופים. ביתר נראה טוב מאוד עד עכשיו. אלא אם כן מישהו בא ואומר לו שאני לא יכול להמשיך, אבל קשה להאמין שמישהו מהצעירים האלה ירצה לעזוב את המשחק. עבור של גזל. חזק מדי, חזק מדי. גדול, קריית שמונה לוהטת בעשר הדקות הראשונות, אכזבה גדולה מאוד ב-53 הדקות הבאות. ונמשיך את זה שביתר מגיעה למצבים, משחקת טוב, אבל זה לא בא לידי ביטוי בשערים. אז הנה, דיברת על חילופים, נירון דיאמנט קם מהספסל, אני מודה שאת האיש השני אני לא מכיר, אבל תקף נברר. עם שיר צדק, מחפש את סלליך, וגם זה כדור ארוך מדי. זה הזמן שלכם שוב להתקשר למספר 1-972-72-77, לבחור את השחקן המצטיין ואולי לזכות בנופש בישראל. תוכנית ספורט נקודה. כל יום בין 6 ל-8 בערב, ברדיו ללא הפסקה. קל לא טובה, אליכן שומר על הכדור, מויאל מכניס אותו לעבר האמצע, ויקן שוב עושה את התנועה הזאת פנימה, אבל לא מגיע הפעם אל הכדור. רוצ'ט הלב שכמעט ולא אמרנו את השם אבו חצרה היום. מסכים איתך מאוד, הוא לא מעורב מספיק במשחק. אני חושב שגם קריית שמונה משאירה יותר מדי שחקנים בחלק האחורי. ביתר עושה את זה נכון, היא סוגרת, היא מצטופפת, היא מקשה למשחק של קריית שמונה, וכשהיא חוטפת את הכדור והכדור עובר אליה, היא יוצאת מהר מאוד להתקפה. גבאי. בוודאי, כל השחקנים של קריית שמונה עומדים, לא זזים, לא עושים תנועה ללא כדור. בסופו של דבר גבאי גם מקבל צהוב. טוב, זה אותו את המאמץ, לא רגיל לנחמני. אולי יפה שלו שנחמני. גבאי חוסם אותו, מקבל את הצהוב. נראה אם הוא יוכל להמשיך לשחק נחמני, הוא תפס לו השריר, עייף כבר. אבל יש לדיד לבחור, לדעתי. מגרל השבילי.
מויאל, גן לוי, שוב מטוביץ' מחזיק את הרגל מחוץ המגרש, וביתר ירושלים יכולה להמשיך לשחק. גרנדס מקפיץ את הכדור לא טוב, ריקן יאלץ לרדוף אחריו, ובסופו של דבר זה כדור של דני עמוס. סרמה סלליך אבו חצרה, הנה הבום. אז הנה אמרנו אבו חצרה, אבל הכדור לא נכנס. תשמע, הגדולה של אבו חצרה זה מי שראה קודם שמטוביץ' היה בחוץ, הוא ירד לסגור, וכשהוא צריך לעזור לקבוצה הוא עוזר, ראינו את זה, וגם יש לו את היכולות ההתקפיות, הוא בא מאחור, הוא לא היה מעורב מספיק במשחק, אבל הוא עדיין נשאר מאוד מסוכן. אבו חצרה בעונה שעברה כבש יותר בחוץ מאשר כאן במגרש הזה, רק 5 מ-13 שערי הליגה שלו נכבשו כאן. סבסקי למטוביץ', חסרמה, אבו חצרה מוריד את זה לסלליך, שוב חסרמה, רוצ'ט, גזל, רוצ'ט, מקבל את ההחלטה הנכונה, ובכל זאת מצביע על הקרן. אולי עדיין של הראש. כדור חופשי, רן לוי, רננדס, לוי, צריך לקבל צהוב על זה. כדור כבר לא שם, בעיטה על הרגל, הוא עוד מתפלל למה. מה שעברה, אירן לוי פתח בהפסד לקריית שמונה, אז זה היה עם הפועל חיפה במחזור הראשון, גם בדת הפסד לקריית שמונה נכון לרגע זה. זה סימפטום של העייפות, במקום להניע את הכדור, ושתהיה הרבה תנועה בקבוצה בקריית שמונה, והיא יודעת לעשות את זה, אז הם מתחילים לשחק על כדורים ארוכים, גם אין תנועה לקבלת כדור, גם הרבה איבודי כדור, אבל מצד שני, תשמע, מי שצריך לנצל את זה ביתר, גם עייפה, זה נכון, חבר'ה שם לא שיחקו, אולי כדאי שאליקון יעשה איזה חילוף אחד או שניים, מכניס את רעננות, אבל כמו שקריית שמונה משחקת היום במחצית השנייה,
ביתר יכולה לצאת מפה עם משהו. ריקן מויאל פרננדס גבאי ליכן לוחץ אותו הוא יישאר של גבאי ריקן נחמני אגר לשבילי הנה ההזדמנות של ערן לוי לא מצליח לסדר לעצמו את הכדור כמו שצריך עכשיו בקריאף מצד ימין ועמוס יזנק לכדור הזה מחטיא אותו אבל יש שם עבירה על עמוס כן, עבירה ברורה של רן לוי הולך על הגוף של דני עמוס נלך צהוב גם לעברו של דני עמוס מולביץ לא כל כך אוהב את הקצב שבו עמוס משחרר את הכדור קצב זה של קריית שמונה במחצית השנייה בדיוק כמו הקצב שדני עמוס שחרר את הכדור ומגיע לו צהוב על זה אירן דיאמנט עושה מה שעשה לא מעט פעמים בעונה שעברה מבין 27 הופעות שלו בעונה שעברה, 24 היו מהספסל. קריית שמונה ממשיכה להיעדר מהמשחק הזה. ביתר ירושלים לא מנצלת את זה פטוביץ' רוצ'ט גבאי מסתדור מצוין לרוצ'ט רוצ'ט משאיר את זה לגזל קצת יומרני לבעוט מכאן גזל הדס ספרי לנו כן, אז בעקבות המתיחה של עומר נחמני הוא זה שיצא כרגע לפני מספר דקות שואל אותו אלי כהן מה שלומך? הוא אומר לי בסדר, אני רוצה להמשיך לשחק אבל ראו שהוא מעט סובל ולא רצו להחמיר את הפציעה ולכן מי שנכנס כרגע, לירון דיאמן כן, לירון דיאמן לשחק עכשיו יעזור קצת לרן לוי למעלה אני חושב שחק אולי משחק טוב לעומר נחמני אם לא המתיחה בשרים מאחור הוא היה ממשיך מצד שני, עכשיו ביתר תשחק עם שני שחקנים בחלק הקדמי אולי זה יקל עליה ואת הריצה הזאת של סל הליך דן שמחכה שם, גם אבו חצרה, סלליך מצליח להעביר את הכדור הזה ויוצא עם קרן אחרי זינוק הנינג'ה הזה של מויאל. עוד ריחוף אחד של מויה לעבר הכדור, מרחיק אותו גבאי טסבסקי סלליך אני רוצה החוצה 14 דקות מהסיום 63 דקות מהגול האחרון ומחר הפועל רמת גן עם משחק בכורה של ה... אחרי העלייה המחודשת של ליגת העל, נגד הפועל תל אביב.
העבירה של פרננדס על טסלסקי. עוד חילוף בקריית שמונה. חילוף שהאוהדים של קריית שמונה מאוד מאוד לא אוהבים, אשר יוצא לנצ'ה. ובן זקן נכנס. בן זקן בין ה-29 פותח את העונה ה-11 שלו במדי קריית שמונה. 7 הופעות היו לו בעונה שעברה. בדרך כלל יושב על הספסל ולעיתים נדירות קם ממנו. כן, אנחנו רואים חילוף של קשר על חשבון חלוץ. גילי לנדאו רוצה להעביר את המשחק, להישאר על ה-2-1. אמנם לא נראה את קריית שמונה תוקפת עם הרבה שחקנים, גם לא ראינו את זה כל החצי השני. סלליך הוא לא חלוץ, הוא יותר קשר שבא מי שישאר לבד למעלה, זה שמעון אבוחצירא. מדי פעם תהיה הצטרפות של שחקנים מהקו האחורי, אבל המטרה היא עכשיו להשאיר הרבה שחקנים מאחור ולשמור על התוצאה. רוצ'ט מעביר את סרט הקפטן לבן זקן. בכל זאת, הדרת פני ותיק. מויאל. עוד סגירה טובה של הגנת קריית שמונה, אבל הרחקת כדור לא טובה, ואירן לוי מכניס את זה לריקן. והכדור בסופו של דבר בידיים של עמוס. חדירה מאוד ההגנה של קריית שמונה. בשורה לא טובה לקראת בתי בוריסוב. כן, ניסיון מעניין, שילוב יפה של ריקן, רן לוי וצחי אליחן, הפעם עם ימין, כדור לא מספיק חזק, כדור שלא יכול להפתיע דני עמוס. בן זקן. עוד כדור של חסרמה, דיאמנט, מויאל, לוי נותן את הנגיעה הקטנה, אבל שוב, ההגנה של קריית שמונה סוגרת. עוד שתיקח כמה שניות. כן, הנתונים הם לטובת לוי, חוץ מהתוצאה למעלה. 2-1 לטובת בדש. כן, אבל בדש עם 50% הצלחה, שני איומים שער אחד. אם היה מגיע ליותר מצב, יכול להיות שהיה זה אחרת. ושוב, דיברנו על זה שהאחות של קריית שמונה הוא עם הרבה יותר ניסיון מהאחות של ביתר. כי אחוז ניצול המצבים של ביתר היה דומה לקריית שמונה, אז התוצאה הייתה לטובתה. קריאף, לוקח את הכדור הזה. עכשיו ריקן. עבירה שלו. לא שקט אצל האלופה. אגב, רק פעמיים ב-22 השנים האחרונות זכתה באליפות קבוצה שלא נמנית על 4 הגדולות. רן בן שמעון לקח חלק בשתי הפעמים האלה כשחקן עם הפועל חיפה ב-99, כמאמן עם קריית שמונה בשנה שעברה. טסלסקי יוצא ואחמד עבד ייכנס ל-9 הדקות האחרונות. הוא חייב היה לעשות את השינוי הזה, כי כשהוא מוציא שני חלוצים ומכניס שני קשרים, הוא חייב עוד מישהו למעלה שלפחות יחזיק את הכדור, כי הוא מחפש להעביר את הזמן, זה מין גרבג' טיים שלו, יש עוד 10 דקות, עבד יעשה הרבה תנועה, גם יחזור אחורה לעזור, אבל גם יעזור בחלק הקדמי לאבוחצירא. גבאי, הנה ההזדמנות של עבד, ועבד חודר פנימה, הראש מגונן על הכדור.
קריאף. גזל. קריאף יורד בזמן כדי לגונן על הכדור הזה. פסט ערן לוי, קריאף עם נגיעה אחת, פרננדס, ערן לוי, רשום על מרבית עיבודי הכדורים של ביתר ירושלים, בן זקן חוזר על השוער שלו, קריית שמונה רוצה מאוד לסיים כבר את המשחק ולרשום שלוש נקודות, אבל זה משחק שהיא לא תזכור לטובה, חוץ מכמובן עשר הדקות הראשונות. פרננדס. שוב פרננדס. גמאן נכנס עכשיו פנימה. אבל הוא נאלץ לראות עכשיו את קריית שמונה בורחת עם הכדור הזה, יש כאן עבירה מאחור. לא הולך להוציא את הכרטיס, אם שכן. אגדי הוא האיש שעליו נעשתה העבירה, ופרננדס המוצהב. באמצע אוף שמגיע, פרננדס חוסם את אבד, בשביל זה אבד נכנס, לבוא מאחור, לקבל את הכדור, לצאת קדימה עם המהירות שלו, ליצור מצב של שניים על שניים ביחד עם אבו חצרה, בניסיון להפקיע שער, וגם להרחיק את הכדור מהשער של דני עמוס. זקן יאל לוקח לו בקלות את הכדור, ערן לוי, מה עושה ערן לוי? מה עושה ערן לוי? יש כאן נבדל, יש כאן נבדל. ערן לוי כל כך אוהב את הכדור, כשהוא מקבל את הכדור הוא כל כך לא אוהב לחשוב על החברים שלו. אמרנו את זה פעם אחת, אנחנו נגיד את זה עוד פעם. כל כך קשה לו גם להשתחרר מהכדור, שחקנים עושים תנועה בשביל לקבל את הכדור, אריקה נכנס לאופסייד עכשיו כי עד שהוא מזיז את הכדור, עד שהוא נותן לו את הכדור, הוא לא יכול לעצור את עצמו. מספר 26 בביתר הוא בחור צעיר בשם הראל פולק, והוא יחליף את אליכן. מעגל השבילי. פרננדס. עכשיו שטפורץ עולה עם הכדור. ערן לוי. דיאמנט. השאיר את הכדור למעגל השבילי. מעגל השבילי מסתבך עם שניים, גם עושה עבירה. הראל פולק, בן 20, שיחק העונה רק 10 דקות בגביע הטוטו, כבש 7 שערים במדעי הנוער של ביתר בעונה שעברה, וכאמור אליכן יוצא החוצה. שוב עבד נשדד מהכדור הזה. טוב, לא טוב של מויאל. עבד.
יכול לראות לשער עבד, כבר לא. נלחץ שם בין שניים לפרננדס עכשיו עם הכדור לביתר ירושלים. ריקן. מגרה לשבילי וכאן לא מגיע לכדור הזה שחקן מצטיין, הזדמנות אחרונה 1-9-0-0-72-72-77 להתקשר, לבחור ולהרוויח נופש תוכנית ספורט נקודה כל יום בין 6 ל-8 בערב ברדיו ללא הפסקה סלליך נו, רציתי להגיד שיש לו 4 שחקנים ברחבה אבל הוא כנראה לא שמע עוד ניסיון של ביתר ירושלים להוציא מכאן נקודה אבל שוב ריקן טועה במסירה שלו גזל סלליך אולי הוא ינסה לעשות את זה לבד לא, הוא מחפש ומוצא את גזל עבד גולה של הכדור הזה ועכשיו קריאף לוי פרננדס פולק שקוורץ ארבע דקות, תוספת זמן דיאמנט נכנס טוב לרחבה דיאמנט מקבל את הכדור בחזרה אבל זה נבדל זה נבדל לדעתי הוא שרה גול כי הוא קיבל את הכדור משחקן של קריית שמונה והוא צודק הכוון הניף את הדגל השופט אישר את השער היה דגל של הכוון, אבל השופט נותן לביתר ירושלים שער שוויון מהרגל של דיאמנט כרטיס צהוב גם לבני בן זקן בואו נראה מה קרה כאן לא, לדעתי נבדל הכוון מרים את הדגל ואני לא ראיתי ריקן מוסר את הכדור, כנראה שהוא חשב שזה בא משחקן של קריית שמונה אבל אנחנו רואים עכשיו בהילוך החוזר שזה דווקא ריקן מוסר ואם זה ריקן אז... רגע, בוא נראה אבל את רגע המסירה שוב בוא נריץ את זה קדימה, הנה רגע המסירה של לא, ריקן לא, נבדל, הוא חשב כן, שמי הוא... שמוסר את הכדור זה רוטשט, אתה רואה הוא עומד עם הפנים לא, כן. יש כאן נבדל ברור אבל אולי נעשה פה אולי קצת צדק משום שהשופט הזה קיפח את ביתר כשלא שרק לפנדל במחצית הראשונה הוא לא מקבל את הפסיקה של הכוון הזה שראה את הנבדל אז ביתר ירושלים השווה בדקה 90 נשאר מנבדל ברור של דיאמנט ועל מה אלי כהן כועס? אלי כהן מורחק, הדס מה קורה שם? ממש ברגעים אלה, בדיוק לאחר שאלי כהן פשוט זרק, הטיח ברצפה בקבוק מים והתווכח עם השופט שמואל לויט פשוט אמר לו תעוף החוצה אבל על מה אלי כהן כעס כל כך, הדס? על העבירה שבעצם נשרקה לחובתה של קבוצתו קריית שמונה עכשיו הובילה 2-0 אחרי 10 דקות ועכשיו 2-2 ונותרו לה 2 דקות בתוך תוספת הזמן כדי להשיג כאן בכל זאת ניצחון
והוא גם מרחם לדעתי על מויאל, שוב כניסה עם שני רגליים, יש לו כבר צהוב לקובי מויאל, וזה עבירה של צהוב, הוא צריך להיזהר, הוא שחקן עם ניסיון, תראה את הכניסה שלו, כניסה של צהוב, זה צהוב שני, והוא יודע. מה זה העניין הזה של לרחם? מה אנחנו אז פה? אז זהו, מה... אני, אין שום סיבה לרחם. זה צהוב שני, זה אדום, הוא צריך להיזהר קובי מויאל, הוא צריך ללמוד מהדברים האלה, זה בדקה ה-90. ביתר ירושלים הפסידה רק אחד מששת משחקי הפתיחה האחרונים שלה. היא מצליחה לחזור יפה מאוד, ועדיין היא יכולה להרגיש את עצמה מקופחת, גם אם המשחק הזה הסתיים בטייקו, היו לה הרבה יותר הזדמנויות. אנחנו עדיין מזכירים את הפנדל ההוא שהיא לא קיבלה במחזית הראשונה. אבל קריית שמונה אולי עדיין לא אמרה את המילה האחרונה, עם הכדור החופשי הזה, מטוביץ' נמצא שם. מטוביץ' שימצא את הרשת מאחורי הגב של הראש. משאיר את הכדור לחסרמה, וחסרמה בועט וזה נכנס! 3-2 לקריית שמונה! יש לנו פתיחה דרמטית, יש לנו סיום דרמטי! הראש לא יכול היה לעצור את הכדור הזה שהוסט על ידי החומה, אבל השער הזה יחשב כמובן לסלח חסרמה שבועט. אני חושב שזה מויאל שפגע שם בכדור, הנה תראו את מויאל, כן זה פוגע באחוריו של מויאל ונכנס פנימה, וקריית שמונה בכל זאת תנצח את המשחק הזה. ואני אדבר על מויה, לא על השער, כי זה שער באמת דרמטי שמכריע, אבל אם מויה לא היה עושה את העבירה השטותית הזאת, אז גם הכדור לא היה פוגע בו, וביתר היה גומר את המשחק כמו שהייתה צריכה לגמור את המשחק. צריך לפעמים ללכת הביתה ולחשוב פעמיים על מה שאתה עושה בדקה ה-90. חסר הכל... כבש במשחק הפתיחה הראשון אי פעם של קריית שמונה בליגה לפני 5 שנים. כובש במשחק הפתיחה גם היום, מה שיהפוך בעוד שניות אחדות לשער הניצחון של גילי לנדאו במשחק הבכורה שלו כמאמן בליגה, כמאמן קריית שמונה. או שמה אנחנו נראה עוד משהו של דיאמנט בשניות האחרונות שמעבר לתוספת הזמן. הנה שריקת הסיום, 3-2 לקריית שמונה, מתח של שערים בפתיחה, 2 שערים בתוספת הזמן, שער שוויון של ביתר ירושלים מנבדל ברור, אבל חסרמה בעזרתו האדיבה של מויאל מצליח לכבוש את שער הניצחון ולתת לאלופה ספתח של 3 נקודות במחזור הראשון. ביתר ירושלים עם הפסד. תן לחבר?